Whiskey Kilo, TTS Ostentation. TTS Ostentation, Whiskey Kilo. זה יהיה מהיר למה יש עוד אחד מגיע. נכנס לבסיס. עד שהוא ייכנס לבסיס. וויסקי קילו, הרוח 3508, יאללה! 29 רשע להמרי, שרלי וויסקי קילו. אוקיי, טייק אוף פאוור סט, מכשירים ירוקים, סיום מסלול. מהירות. מגיבה. 40. 50. 65 רוטייט. פוזיטיב רייט. שרלי וויסקי הוטל הרוח 3508 קשרים, מסלול 29 רשע לגעת. מייק אינדיה סירה, רומאו אלפא, יוצא שלום. אני רמה 2600 לנחיתה. מייק רומאו אלפא, הלמך לגובה 400, עקוף את ההקפה ממזרח ומצפון ודווח בשיקי בגובה 400, הלחת 2985. שרלי וויסקי קילו, דרור 800. וויסקי קילו לפלוטר 118.4, להישמע. 118.4, ביי ביי, שרלי וויסקי קילו. פוקס אנג. פלוטר שלום, שרלי וויסקי קילו. שרלי וויסקי קילו, שלום. שרלי וויסקי קילו, חלף דרור 800 למגידו. שרלי וויסקי קילו, 1500 חדרה על פי הנתיב, נגדית 2000, הלכת 2986. 1500 על פי הנתיב לחדרה, 2986, שרלי וויסקי קילו. שרלי וויסקי קילו, פיינל 27 מגידו. T-check, flaps full. וואו, איזה מקום נחמד. אז אתה טס פה כל הזמן, אה? כן, זה... האמת, המחירים פה ממש טובים. השקל? מחירים בכל הארץ כאלה. נכון, למי שבמועדון פה זה 600 ומשהו. כן, אני גם בתור למד. שרלי יוצא לצרלי עם הרוח 2.7 מגידו. 13.300 לקבל 11 שיעורים. 11 שעות. אוקיי, there you go, touchdown. יאללה, צילמתי לך את הנחיתה גם בטלפון. גם אני. שירים ירוקים. מגידו, דלתא אלפא דלתא, מצומת עפולה, 1500, יש מטוסים בהקפה? מה הטיפוס הראשוני לצומת עפולה? 2.7 בהקפות. קודם אתה עולה ל-900, אחרי זה 1500. תודה, קיבלתי. 1000, סליחה, 1000, שתיכנס לבלוטו. 2.7. הופה, הופה. עושים לך פאמפים פה. שרלי יוצא צרלי, מספק 1500. עושים פה פסלתה, לא במקום הנכון. טוב, עדיין הכל ירוק. עוד מעט הרי מתייבש פה. שרלי וויסקי קילו נכנס לצולבת של 2.7 עזיבה לצומת עפולה 1500. שרלי וויסקי קילו נכנס פיינל למסלול 03. מסלול 03, אתה יכול למחות. רשאי למחות 03, שרלי וויסקי קילו. זה כזה טוב, תנחת, בסדר. 180 למנחת הטרמינל החדש. 180 למנחת, שרלי וויסקי קילו. אה, פנאט של מסלול. קצת באמפי. אז מה? אבל יחסית למנחת הוא נראה טוב. זה היה פעם שדה תעופה של רשת, דרך אגב. אתם תראו הבניין של רשת. רמון. לא, אני לא צוחק איתכם. לא, רמון זה הגדרה יפה, אבל... 0-4 פעם, תסתכלו. עוד שנייה, אני אתלשת ליד מהמצלמות. אני רואה 0-4, מחוק.
איזה גישה יפה, דניאל. הופה. טייק אוף פאוור סט, מכשירים ירוקים. ציר מסלול, מהירות, מגיבה 50, 60, 5, לאט לאט רוטייט, פוזיטיב רייט. תודה ל... תודה לקריית שמונה. היה טעים ונעים. תמום קונטיניו. הבאנו שלום עלינו. גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לישראל. Ladies and gentlemen, that's your captain speaking for the last time from flight deck. אתה נחתנו בנמל התעופה בן גוריון. אבל הזמן. Charlie Whiskey Kilo via Lima, line up and wait runway 30 and transponder on please. Transponder on, line up and wait via Lima, runway 30, Charlie Whiskey Kilo. Charlie Whiskey Kilo, when airborne remain this frequency, wind 330 degrees, 8 knots, runway 30, cleared for takeoff. When airborne remain this frequency, 30 clear for takeoff, 4X-ray Charlie Whiskey Kilo. Take off power. נעימה. מכשירים ירוקים. ציר מסלול. מהירות. מגיבה 60 70. ולואו פס אבב דה רנווי. מי? היי בן גוריון. ואז אל על כזה רגל ימין, רגל ימין. צ'רלי וויסקי קילו פיינל. וויסקי קילו 340-10-29 רשאה לנחות. 29 רשאה לנחות, צ'רלי וויסקי קילו. פרסי 29, צ'רלי וויסקי זולו 1200. ויסקי זולו, ענך מספר 2 לפניך פיינל. מלמיך 2, צ'רלי ויסקי זולו. עדי כן, איך אני תמיד גומר את המסלול בהרצליה? איך הוא חלונות? בואו! כן.